טוב, אז הגיעו הביתה, שאלה, קביעה. נו, משעמם בבית. רק עכשיו הגענו, איך תדעת? טוב, יאללה, בואו נצא לגינה. טוב, בסדר, גם אני. או שלא. כן, אם את לא רוצה להיות רטובה. מה? טוב, יאללה. אוי. טוב, יאללה. את יודעת עם הטלפונים? מה, משעמם? תנו לי קצת להסביר לך. כן, משעמם. אלה. תקדמית. אוי, זה קורה. כן, נכון, אני שלחת לך רגע קליק. וואי, אני אפעיל, הנה. טוב, מספיק! מה? אני הולכת, אני לא רוצה לשמוע את זה. יורד גשם. את זה הבנתי. החדר שלה. היא לא תלקעת כי לקחת טיפשה. אני פעם לא טיפשה. אז אולי תחשבו צעד קודם לפני שאתם בטלפונים. אוף. אני כוח לזה, וואי. כל הזמן. אבל הכל, אתם בטלפונים. אוף, לא שדרך להגיד להם כבר להפסיק עם זה. אפילו אין להם בספרים. ספר אחד אין להם פה. יואו, נמאס לי, תגידי, הכל בסדר איתה? לא. שומעת את זה? היא צורחת. עדיף שלא תיכנסי לחדר. אוקיי. אוף, נמאס לי שאני לא מבינה את זה. אוף. יואו, לא מבינה שזה הורס להם את המוח. מצאתי ספרים. בואו נתחיל בעבודה. בטח תמצא לה איזה ספר אחד או שניים. אין לי ספרים בחדר בכלל, אני לא לומדת בספרים. אוקיי, כן באמת אוקיי. לא, ראיתי שלוש ספרים. אלה. כן, שאמא שלי הביאה לי אותם כדי שבטח שלא הביאה לי שם כל שבת ליד. כן, נכון, זה אני כבר יודעת. שלחתי לך תמונה יפיופה. איזה תמונה? תנקס יו, תמונה יפה. תודה. אוקיי, זה קל לי מלא. טוב, ניסינו משקפיים, וקיצר גם ניסינו. יש עוד לחפש, מה את עושה כאן? עזבי אותי, באמצע להפריע לי. טוב, את צודקת, אנחנו צריכות להבין אותך. מה?
אנחנו באמת צריכות להבין אותך והכל, אבל אולי קצת תביני אותנו. תנסי. לפחות קצת. מה זה? טלפון. באמת מביאה לי את הדבר הדוחה הזה. יואו, אני לא רוצה את זה. סלקי את זה ממני. תודה. תודה ולהתראות. נמשיך לכתוב לי בספר הרפפים. כי ספרים יותר עדיפים. אוקיי. מה קרה? נתמודד את הדף מהישן שלי. אוקיי. מה זה? צפיית על דגים? כעבור חצי שעה. יואו, זה נמו חמוד ולוויתן. יואו, זה אוקיי. שתי דגים קטנים, עוד אחד קטנצ'יק. את שומעת את זה? כן. זה אומר שהיא... אוקיי. חותכת שהיא תהיה בטלפון. לא מחשב. לא מחשב. נחכה עוד כמה דקות. זאת אומרת שהיא תהיה בטלפון. יש סיכוי שתהיה בו. דינג. שלחתי לה הודעה. וואי. וואי. כעבור חצי שעה. מה את עושה? בסדר, תפסתם אותי, אני רואה טלפונים עכשיו. ואפשר להיות בו? כן, כן, כן. וואי, שכחתי שלכם. יואי, מה זה? אוי, נכבל. רגע, מישהו מתקשר. הלו, כן. בסדר, ביי. פשוט אני לא יכולה לחזור הביתה, ואפשר לשאול אצלכם? לא, ברור, בטח. כן. וגם אני אשאר, אוקיי, נעשה מסיבת פיג'מות. אמא, אפשר להישאר? מה? ממתי יש טלפון? לא כל כך הרבה, כי זה הורס את המוח. אני יודע להישאר חכמה, לא משנה מה. אבל חוץ מזה, אני לא טלפון פשוט, מה זה? לא סתם, רק רציתי לדעת. טוב, ביי. מרשה. יאללה. כן, אבל זה הבעיה, אמא. שאין לנו בגדים. אז זה בסדר. בואו שימו טלפונים כאן. אבל עדיין אתם לא כל כך מלא, כולל אני. יאללה, קדימה. יאללה, בואו נעלה קצת לישון. אני חושבת בגלל שאני בבית אני לא צריכה משקפיים. אופסית. זה נשים כאן, זה פה וגם זה. יאללה בואו, שימי את הסקה שלך. טוב, פה אתם תשנו. אוקיי, וגם אני אשנו אתכם. יאללה, נשנו ביחד. אני אשנו פה ליד הכלבה שלי. יאללה, לילה טוב. וקצת לנוח כחברה. טוב, יאללה, קצת לבית. וואי, עוד גשם רציני. כן. יאללה, בואו נלך לבית שלי. מה הם עשו את החלוניות האלה? אנשים... טוב, יאללה, תהיו כאן כמה דקות ואז תלכו הביתה. כן, בסדוש, כן, בסדוש. יאללה.
יאללה, בוא נדבר. אין סיכוי בעולם. לא יודעת, בכלל לא. די, נו, זה לא מצחיק. אמרתי, טוב. נשמעתי חשושים. מה אתם עושות כאן? מה זה מה? אנחנו עושות כאן? מה הבעיה? למה החברות שלך חלוניות האלה עושות כאן? סליחה, הם יקחו לכאן לפניכם. אז הם לא עוזבות, ואתם אלה שצריכות לעזוב. אז ביי, צ'או. מי שלא יודע מה זה צ'או, זה שלום. קדימה, ביי, צ'או. תנו גז. הם לא ייתנו גז כל עוד אני כאן. שמעת? אולי תתני עם חברות שלך ביחד גז? תלכו תשתולו כמו ילדות קטנים בגשם. איפה את חיה? אולי תרקדי איתם בגשם, תעשי להם קוקו ללילה. האחיות הגדולות אלה שתופסות את החדר. אבל הם הגיעו לכאן קודם. אם תמיד אומרת, מי שמגיע מגיע. האחרון הוא האחרון. הראשון הוא מנצח. הראשון הוא לוזר. אוקיי. אז שקיבלת לקרב בו, אז בגלל זה היה לך תולעים, מה? לא היה לי תולעים. אני דיבר עליי, דיברתי אליה. אליי? לא. אליי? לא. אליי כן. חצופה? היו לי תולעים בפה. זה מה שהתכוונתי. ומכל לך בין השיניים. שכחת? לא שכחתי. היי, לא כדי שאתה תתחיל עם זו שאני אעיר את חברות שלך ויפגע בהם כפול. לכי מפה, יאללה. טוסי מהחדר, זה החדר שלי ולא בא. כשאנחנו צריכות להתלבש איתם? מה, אתם זוג או משהו כזה? לא, אנחנו חברות או משהו כזה. לא בייצת. ציר! לא בא לי. וואי, מה? מה קורה פה? על מה המהומה? אמא, אני הגעתי לחברות שלי קודם, ואז הם פשוט באו ותוסעים לי את כל המקום. והתחילה להעליב אותי שיש לי תולעים בפה. היא אמרה לי שהשיער שלי דוחה. באמת אמרת את זה? לא, אמא, הן משקרות, רק את התולעים אמרתי. ושחקיות ורודות ושמנות אני לא אמרתי. היא כן אמרה, היא פגעה בחברות שלי, ידע שתראי את המוטיבות. אמא, אני הגעתי לפה לפניהם. בגלל שהגעתי מפה בשתיים אנחנו בשלוש זה לא אומר, זה כן אומר. זה אומר ועוד איך אני הגעתי לפה לפניכם. את לא הגעת לפניהם. את בעצמך אמרת שאתם גם... נכון, אבל אמא. אז למה מגיע להיות פה בחברות? ואת יכולה לשחק פה בחברות, אבל לא לישון כי אין לנו עוד ביטות, שמעת? אז כן, אנחנו תחכתה. כן, ברור, את תמיד מאשימה. לא, אני לא. כן, את כן, אני לא. כן, אני לא. כן, אני לא. כן, אני לא. כן. אמא, תגידי להם. טוב, יודעת מה? לכו תשחקו בחוץ. אנחנו לא יכולים לשחק בחוץ, יורד גשם. אתם על זה? לא חשבתי על זה, שמעת? ואת תתחצפי לאמא שלך. תתחצף כמה שבא לי. שמעת? די, מספיק שתכם. לא בא לי, די, מה עשי כבר ממנה? שתעוף מהבית הזה כבר, לעזאזל. היי. אוף. נמאס לי כבר, נמאס. נמאס לי עכשיו מתנהגת, נמאס לי כבר, נמאס. יש לך פעם אחרונה, מתחצפת לאמא שלך, שמעת?
יאללה, לכו קדימה, ביי, פנו את הדרך. רוצים חלק 10, חלק 10 אני מבטיחה לכם, אני אעשה את זה על הבית ספר של האחות הגדולה, עם השיער מאוד. אוקיי, אז להתראות אתכם, יאללה ביי.